עוונותינו ופשעינו, וייתן בכל אחד ואחד מכם כוח להמשיך באור פניך יהלכו, את אור הפנים, את השמחה, את התקווה שהקדוש ברוך הוא נותן לכם ברגע הזה, שנזכה כולנו לזכות בשוב השם ציון בבניין בית המקדש לגמר חתימה טובה, שיתקיים בנו התפילה בספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה, ישועה ונחמה ובשורות טובות, ניזכר וניכתב ונחתם לפניך אנחנו וכל עמך בית ישראל לחיים טובים ולשלום, אמן. אמן ואמן. תודה רבה לרב הגאון הרב שמואל רבינוביץ' שליט"א על ברכתו היוצאת מלב אוהב. מוריי ורבותיי,